אולי נתחיל בזה שאם לאופיר היה בתיק את הספר של מקור חיים, של קיצור שולחן ערוך של הרב חיים דוד הלוי, אז אני כשהייתי בכיתה ה' והיה בספר שצריך לקנות קיצור שולחן ערוך, אבא שלי, זיכרונו לברכה, הלך וקנה לי קיצור שולחן ערוך של הרב חיים דוד הלוי, וכשהגעתי לבית ספר אמרו לי, לא, זה לא קיצור שולחן ערוך. פה בבית ספר שלנו זה לא מה שלומדים, והיה אסור לי ללמוד בשיעורי ההלכה מהספר שלו. כן, חזרתי הביתה ואמרתי לאבא, אני צריכה את של האשכנזים, ולמדתי הלכה אשכנזית כל החיים שלי. אחר כך התחתנתי עם אשכנזי חמוד, אז זה היה בסדר, אבל כן, אז אשריך. באשדוד זה לא הגיע... באשדוד לא הגיע גנץ פריד. אז בירושלים, כן, בירושלים היה את גנץ פריד. אבל אולי ננסה לעשות כזה טיפה סדר, כי יש כל כך הרבה מה להגיד, וכשניסיתי לחשוב ולבנות על מה עמוד שדרה של הדברים של היום, כאילו איך אפשר לתאר את כל מפעלים ואת כל התפיסה ההלכתית בעיקר, אותי מעניינת התפיסה ההלכתית וצורת הפסיקה ההלכתית של הרב, אז כדי לנסות ולעשות לזה איזשהו עמוד שדרה, אני חושבת שהעמוד שדרה שלו זה אהבה. הרב חיים דוד הלוי, אני לא יודעת אם הילדים שלו, תלמידים שלו יסכימו איתי, אבל כשאני ככה מנסה לעבור על התשובות ההלכתיות שלו ועל הדברים שהוא עשה ושהיה לו חשוב, אני חושבת שמה שהנחה אותו זה אהבת תורה, אהבת הלכה ואהבת עם ישראל. וגם אהבת ארץ ישראל, מדינת ישראל, אבל האהבה כדבר שממש ממש מאפיין, ומה שרציתי לעשות זה הבאתי לכם דוגמאות משו"תים הלכתיים שלו, מתשובות הלכתיות שהוא כותב, שאני מנסה להדגים 3 דברים. אני מנסה להדגים אנושיות ומענה אישי, שמאוד מאוד לא אפיין תשובות הלכתיות עד לרב חיים דוד הלוי, אז אולי נראה את זה ונדבר על זה. דבר אחד. דבר השני, רציתי להראות את התפיסה ההלכתית, כאילו אנשים יקראו לזה, כן, במחקר יקראו לזה הגמישות ההלכתית או הרלוונטיות ההלכתית, ואני תופסת את זה נצחיות התורה, התפיסה שבגלל שהתורה היא נצחית, אז איך היא חייבת להיות רלוונטית, אז זה דוגמה שנייה שאני רוצה לדבר עליה, ואיפה הוא פורץ שם הדרך ואיפה הוא מחדש שם, דוגמה לשו"ת שהוא פורץ דרך בעיניי. והדבר השלישי זה אהבת הארץ, התפיסה שלו על המדינה, התפקיד שהוא ראה, שהוא חייב לדבר גם על נושאים, לא רק על נושאים הלכתיים כאלו למדניים, אלא על נושאים הלכתיים יומיומיים, כשאנחנו בשנים של הקמת מדינה, כשיש לנו משטרה, כשאנחנו מדברים על האם צריך לעשות משאל עם, אז ברור שהרב צריך לדבר על משאל עם ברמה ההלכתית. אם אנחנו מדברים על המערכת הדמוקרטית, אז הרב צריך לתת את הדעה ההלכתית על הדמוקרטיה. זאת אומרת, איך הוא ראה את התפקיד שלו כרב בלהביע את דעת התורה או את דעת ההלכה, דווקא בכל הנושאים האלו, שאנשים עד אז אמרו, אנחנו נעשה הפרדה, רב ידבר בהלכה, ידבר בתורה, תדבר על פרשת שבוע, וכלכלנים ידברו על כלכלה, אנשי מדינאים ידברו על מדינה. והוא אמר, לא, רב ידבר גם על מהי התפיסה ההלכתית, כלכלית, והוא כתב על כלכלה הלכתית. רב ידבר על שיטת משטר או על דמוקרטיה, ובאמת יביע את התפיסה ההלכתית ביחס לדברים האלו. אז זה ככה 3 הצירים שחשבתי להראות, אבל אולי נעשה איזשהו, רק נרוץ ב3 דקות על הביוגרפיה טיפה, על מהלך החיים. אני חושבת שהם, קודם כל על ההדרת פנים, בוא נדבר שנייה על ההדרת פנים המדהימה שהייתה לרב. הרב נולד בארץ למשפחה שהגיעה מטורקיה. ההורים שלו, הוא הגיע פה לארץ, גדל בירושלים, בשכונת משהו משה. יש כמה משה, אז אני לא זוכרת איזה מהמשה הוא. אוהל משה כנראה. ובאמת היה לו, אולי נדבר על זה שהילדות, כשכולם הלכו ללמוד באליאנס, כן, תדמיינו שכונה בשנות ה-1930, שכונה בירושלים, שכונה ספרדית, משה מונטיפיורי עושה שכונות, כל השכונות הן לפי עדות, כן, היה שכונה יוונית, היה שכונה של
לפי של האשכנזים, של הליטאים, של החסידים, והיה את השכונה של הספרדית. הם אמנם מגיעים מטורקיה, אבל טורקיה באותה תקופה היה שתי קהילות גדולות, אחת קהילה טורקית שורשית, שהדיבור בה הוא ערבית, והשנייה זה קהילה של מגורשי ספרד, ובאמת הקהילה יותר המסורות שלה והשפה שלה היא לדינו, ובאמת, והמשפחה של הרב הייתה קשורה לקהילה הזאת של מגורשי ספרד, של דיבור בלדינו, והם גרו פה בארץ, והוא חלק מתוך שכונה כזאת שכולם שכונה ספרדית, והתפיסה המודרנית היא שאנחנו חייבים לעזור לילדים שלנו להצליח, להשתלב בחברה, ולכן כולם ילכו ללמוד באליאנס, וההורים של הרב חיים שולחים אותו ללמוד בתלמוד תורה, ואחר כך שולחים אותו ללמוד בישיבה, והחתן שלו, הבעל של גילה, הרב אמיתי, מספר שבעצם כל זה נובע מתוך הסיפור ההולדה של הרב חיים דוד. ההורים שלו היו נשואים המון שנים ללא ילדים. אחרי 10 שנים הם הגיעו לרב עטיה ואמרו לו, אנחנו צריכים להתגרש, אנחנו כבר נשואים מעל 10 שנים ואין לנו ילדים. והרב עטיה אמר להם, נתן להם דברי מוסר ואמר להם שגירושים זה דבר רע ושהוא לא רוצה שהם יתגרשו. ואמר להם, אל תדאגו, שנה הבאה יהיה לכם בן, ובאמת לאחר שנה נולד הרב חיים. וההורים שלו, איך? איפה הוא למד? בפורת יוסף. הרב עטיה היה בצורה של ישיבה. הרב עטיה היה נשיא מצד אחד, והרב עוזיאל מצד שני היה ראש הישיבה, אם אפשר להגיד, או האבא הרוחני שלו, אולי נדבר על זה עוד רגע, במה הוא היה דומה ושונה מהרב עוזיאל, גם בבית כנסת הזה, פה. אבל בגלל שהרב חיים דוד נולד ככה לתור סיפור שההורים שלו כל כך הרבה שנים חיכו, וסיפור שככה היה שזור בו טיפה נס, אז ההורים שלו מלכתחילה ידעו אותו לתורה, ושלחו אותו מלכתחילה לתלמוד תורה, למרות שהייתה ביקורת בשכונה שצריך לשלוח את הילד, ללמוד, ואמרו, אם תשלחו אותו לאליאנס, יצא ממנו משהו, יהיה ממנו משהו, הוא יהיה דבר כשהוא יהיה גדול. פוסטמן, כן? זה כאילו המקסימום, שוואו, איזה איש חשוב. והרב חיים דוד היה מספר את זה, שבאו להורים שלו ואמרו לו, תראו מה זה, אתם מפספסים את זה, שהילד שלכם, בגלל שהוא כזה חכם, הוא יכול להיות דבר. אז באמת ההורים ראו גם רבנים בשכונה, שקלטו את הרב כבר מגיל קטן, וקלטו את היכולות השכליות שלו, תמכו בהורים ועזרו להורים בהחלטה שלהם לשלוח אותו לישיבה. הנה, באוהל משה הוא גדל. כן, אז הוא למד אצל הרב עדיה בתלמוד תורה, ואחר כך הוא עבר לפורת יוסף. הוא הוסמך שם בפורת יוסף לרבנות, לדיינות, על ידי הרב עטיה, וכמובן על הרב, שם הוא פגש והלך בדרכיו של הרב עוזיאל, שממש הוא דיבר הרבה על זה שהוא רואה את עצמו כתלמידו של הרב עוזיאל, בהרבה דברים הוא דומה לו, ואולי בנקודה אחת בעיניי מאוד משמעותית, ביחס למנהג, אולי נדבר על זה עוד רגע, שהוא חולק, או שהוא לקח, לא, אני לא אגיד חולק, זה קצת קשה, אבל הוא לוקח כיוון טיפה אחר מהרב עוזיאל, והוא לא ממשיך בזה את דרכו, את השיטת פסיקה ההלכתית של הרב עוזיאל. אפשר להתקדם עוד אחד? זה שני רבנים שונים? מי? עזריה עדיה ועזריה עטיה? כן, כן, הרב עדיה וכן. בגדול, בישיבה בפורת יוסף היה, כן, אגודת ישראל זה הרב עטיה, שהוא רב חלבי, אבל הוא היה שייך לאגודת ישראל, והתפיסה היא תפיסה טיפה יותר חרדית, לעומתו הרב עוזיאל, שגם הוא מראשי הישיבה ודמות מאוד משמעותית שמה, שכל התפיסה ההלכתית והדתית של הרב עוזיאל זה מדינת ישראל, הוא היה חכם בשי, האימפריה העות'מאנית מינתה את הרב עוזיאל, כן, כבר היה שיעור על הרב עוזיאל, אני לא אחזור, ובאמת כל הכתיבה של הרב עוזיאל על התפקיד של עם ישראל בארץ ישראל, ובאמת הרב הלוי היה באיזשהו מתח שם בין ראשי הישיבה, ובחר במובן מסוים ללכת עם הרב עוזיאל. הרב עוזיאל ראה בהשכלה חילונית, בהשכלה אקדמית, ערך,
הוא אמר שזה מאוד מאוד חשוב ללמוד דברים ולהיות איש משכיל, והוא שלח באמת את הרב חיים ללמוד שפות, וככה הרב חיים דוד הלוי הלך ללמוד בברליץ, אנגלית. מספרים שכל התלמידים של הרב עוזיאל הלכו ללמוד שפות, והלכו ללמוד לימודים חילוניים, כן? כמו לימודי ליבה כזה. אבל הם אמרו, כולנו למדנו כי הרב עוזיאל הכריח אותנו, אבל הרב חיים דוד נהנה מזה. בדיוק. הוא נורא נורא נהנה מהלימוד, והוא מאוד מאוד אהב ללמוד, והוא היה מאוד חכם ומשכיל. זהו, הייתה חבורה מאוד משמעותית בישיבה. החבורה הזאת היא כללה את הרב עובדיה, את הרב שלוש, את הרב וקנין, ועוד ועוד, אנשים שבאמת פורת יוסף שמה לעצמה למטרה להגדיל מנהיגים, חכמי ספרד, שיוכלו להנהיג קהילות, שיוכלו להיות רבנים משפיעים ולהמשיך את צורת הפסיקה, ובאמת הרב חיים דוד הלוי היה חלק מהחבורה המשמעותית הזאת. זה כבר בגיל מבוגר יותר. אפשר עוד להעביר. זו תמונה של הרב עוזיאל כמובן. כן, אפשר להעביר עוד. הוא היה הרב של ליפתא, אחר כך הרב בראשון לציון, ואז הוא הגיע לתל אביב. אני חושבת שמה שמאפיין את השנים שלו בתל אביב, זה היה שנים מאוד מאוד פוריות. הוא כתב המון את הסלח הרב. את מקור חיים הוא התחיל בעצם לכתוב כבר בראשון לציון, אבל בתל אביב הוא המשיך וסיים את הכרכים האחרונים, וכתב גם את הסלח הרב. את יכולה להריץ עוד אחד. זה היה מבוסס על תוכנית ברדיו. היה מבוסס על שאלות, על שוטים מהרדיו. השם של התוכנית היה הסלח הרב. נכון, ואחר כך הוא העלה את זה. לא יודעת, רשת ב', בא לי להגיד. לא רדיו מורשת. לא רשת מורשת. לא היה עדיין, אבל עצם הרעיון ללכת לשדר ברדיו זה כבר... מראה על מה היה לו חשוב. היה לו מאוד מאוד חשוב. קדם לו בזה קצת, ואז כן, כן. היה לו מאוד מאוד חשוב להיות מחובר, להיות חלק מהעם. החתן שלו מספר שכשהוא היה בתל אביב, היה טקס רשמי של, כן, הכתרה לרב העיר הספרדי, ובאותם ימים הערים הגדולות, חיפה, תל אביב ויפו וירושלים, הרבנים הספרדים לבשו את הכופתן עם הזהב ואת התרבוש. והוא באמת קיבל כזה למידותיו לכבוד הטקס, ויש תמונה אחת שלו לובש את זה. החתן שלו מספר שאחרי הטקס הוא שם את זה חזרה בתוך הקופסה, ולא לבש את זה שוב, הוא לא הסכים ללבוש את זה. היה לו מאוד מאוד חשוב, הוא אמר שזה נראה מוזר וזה מושך תשומת לב, וזה לא נעים לו, זה נראה לו לא מודרני ולא רלוונטי, הוא רצה להיראות כמו התושבים, הוא רצה להיראות כמו חלק מהעם, והוא לא רצה את הגינוני, הוא אמר, אם לגינוני כבוד יש מטרה, אז צריך לעשות אותם, אבל אם זה סתם גינוני כבוד בשביל הגינוני כבוד, אז צריך לוותר עליהם, והוא ויתר על זה. מה שנחמד זה שמאז באמת אף רב ראשי של עיר לא לובש את הבגדים המסורתיים האלו. עכשיו זה נשאר כבר רק... ירושלים, הרב עמר לובש. כי הוא הפך להיות הרב הראשי. הרבנים הראשיים של ישראל לובשים את זה, לא רבני ערים. עד הרב חיים דוד לבשו את זה רבני ערים. בחיפה, בתל אביב ובירושלים. רבני הערים לבשו את זה, ומאז שהוא הפסיק... נכון, היה בירושלים. אז אני לא יודעת, אז תבדקו אותי. היה אחרי שהוא היה רב ראשי למדינה, אז הוא נשאר עם זה. אז יכול להיות, אז הוא נשאר עם זה. אבל כרב ראשי הוא לבש את זה, ולא כרב עיר. והרב... היו מינויים של רבנים ראשיים ספרדים לערים הגדולות? כן. תל אביב לא, בירושלים... יש. הרב עמר. הרב עמר הוא זה של דרעי, נכון? זה כל היה הסיפור. כן. אוקיי. טוב, נושא בחירת ראשי ערים זה נושא אחר, נדבר עליו, כן, יש לי הרבה מה להגיד בנושא, זה לא השיעור. כן, יש ועדה באפרת, נדבר על זה. זהו, אפשר להעביר זה. כמובן קיבל את פרס ישראל, פרס הרב טולדנו, פרס הרב קוק, כן, פרסים על כתיבה תורנית משמעותית. משפחה. בלי להרגיש שהזכרת את כל מי שהיה פה. את כל הסדרה. כל הסדרה. הרב טולדנו זה משפחה שלי, אבל כן, טולדנו, אני ברדוגו, פיצור, זה לא שיעור על חיי. אני ברדוגו של מקנס, כן. יפה. כן, אפשר עוד, זה הקבר שלו בירושלים. את רוצה לעבור לדף מקורות? תודה, זה למטה בוורד.
יכולה לראות, כתוב דף מקורות. מושלם, תודה. ולהגדיל טיפה, את יכולה, זה מסך טאץ', את יכולה עם היד. טוב, אז הדבר הראשון שרציתי, זה טאץ', את יכולה באצבע, פשוט להגדיל. האהבה הראשונה שרציתי לדבר עליה, זה הרב, כאילו עד אז ספרי שו"תים נראו בשני טורים, כן? תדמיינו ספר שו"תים רגיל, זה שני טורים, שבדרך כלל יש שאלה, הרב, אשתי לא רוצה לכסות את הראש, מה הרב אומר? אוקיי? אני סתם אומרת. ואז תשובה הלכתית, שהתשובה ההלכתית בדרך כלל אומרת לכבוד כבוד תורתו, בשאלה הזאת יש כמה נושאים הלכתיים, ואז פירוט של הנושאים ההלכתיים, ואז להלכה אני פוסק, ואז פסיקה. מה שהרב חיים עושה שונה, ואני חושבת במודע ובצורה מכוונת, הוא נורא הופך את כל השו"תים לדבר מאוד אישי. הוא מתעניין בבן אדם ששואל, הוא כותב והוא משתף בספרי שו"תים מהחוויות האישיות שלו. הוא אומר, זה מזכיר לי סיפור, כשאני הייתי שליח בארצות הברית, ונפגשתי עם יהדות זה, ופגשתי הורים כאלה, וגם אני הלכתי לפה ושמעתי שם. זאת אומרת, בתוך השו"ת ההלכתי שלו, הוא לא משאיר את זה רק פסיקה הלכתית יבשה, או איזשהו תיאור למדני, אלא הוא ממש פותח את זה גם להתעניינות במי ששואל, וגם בשיתוף על החיים הפרטיים שלו, שזה דבר שאני לא חושבת שהוא היה מקובל כל כך לפני זה. והבאתי לכם דוגמה, התשובה היא הרבה יותר ארוכה, הבאתי רק כמה שורות, אבל הן נורא יפות, מתוך הסלח הרב, מהחלק הראשון. אני סטודנט שנשלח מארצות הברית לשנת לימודים בישראל, למדתי בשנה שעברה בארץ, ועתה תובעים ממני הוריי לחזור אליהם לחול. זמן מה התחמקתי מהם בתירוצים שונים, אבל בסוף באה תביעה תקיפה מהוריי לשוב מיד לארצות הברית. האמת היא כי אני אוהב את הארץ, וגם רוצה לקיים מצוות ישיבת ארץ ישראל. אך ידוע לי שהדבר גורם להם צער, ואני אוהב ומכבד מאוד את הוריי, ולכן צערם מציק לי ומעיק לי ביותר. אני מתחבט בין רצוני העז להישאר בארץ, לבין רצוני לכבד רצון הוריי. איני יודע כיצד להחליט, אנא הורני דין תורה, מה עליי לעשות. זו השאלה שנשלחת אל הרב, ואתם תראו, תרדי טיפה למטה בבקשה, בדף, ופתאום כותב הרב, בסוגריים, בשיחה טלפונית. הוא התקשר אליו. הוא התקשר אליו. לפני שהוא עונה, לא, הוא התקשר לאיש. לפני שהוא עונה לשאלה הזאת שמגיעה אליו, הוא מתקשר לברר פרטים, לדבר עם האיש, שיספר לו מה בדיוק הסיפור, מה בדיוק קורה. כאילו, אני חושבת שזה רגע כזה של drop the mic. בשיחה טלפונית, כאילו, איזה שיחה טלפונית? שולחים שאלה לרב, הרב עונה. לא, הרב לא עונה לפני שהוא שואל ומברר מי הבן אדם, ומה הסיפור, ומה הצער, ומה בדיוק התנאים. כאילו, השאלה שבעצם הוא שואל אותו בטלפון, זה למה ההורים שלך כל כך רוצים שתחזור לארצות הברית? האם אתה בן יחיד ואתה צריך לטפל בהורים שלך? כי אז התשובה ההלכתית יכול להיות שהיא תהיה שונה. האם זה, ואז הוא כותב ככה, בשיחה טלפונית נתברר שאין הוא בן יחיד להוריו, וכן אין הם זקוקים לו לשום שירות אישי. זאת אומרת, זה לא שהוא זה שמטפל בהורים שלו. להורים שלו, ברוך השם, הם בריאים, יש להם קהילה, יש להם עוד ילדים שגרים לידם. כל רצונם הוא שיחזור אליהם נובע אך ורק מגעגועים אליו. וברגע שהרב מבין שהסיבה שההורים רוצים שהוא יחזור זה רק מגעגוע, ולכן הוא כותב, פרט זה חשוב ביותר, כי כל הפסק ההלכתי דלהלן בנוי על ההנחה הזאת בלבד. הוא יובן מאיפה, כי במקרה שההורים זקוקים אישית לבניהם הנמצא איתם בחול, יש לפנות שוב בשאלה לרב. הוא אומר, רגע, תשובה הלכתית זה לא יכול להיות שאלה ופלט. אין כזה מקרה אחד שווה לכולם. כל שאלה והסיטואציה הספציפית, ההקשר שבה היא נשאלת. ואם הבן הזה הוא לא בן יחיד להוריו, ואם ההורים האלו לא צריכים טיפול מיוחד על ידי הבן הזה, אז התשובה ההלכתית שלה תיראה בצורה מסוימת. אבל הוא מסייג את עצמו, והוא אומר, שימו לב, אם הסיטואציה משתנה, אם ההקשר משתנה, אם הסיבה שבה ההורים רוצים שהילד יחזור לגור בחול כדי לטפל בהם, מסיבות כלכליות, מסיבות אישיות, מסיבות זה, אז צריך לשאול שוב, כי השאלה היא שונה. והרב לא עונה לפני שהוא מתקשר
ומדבר עם האיש. וכאן הוא מתחיל באמת עם התשובה. התשובה לשאלתך היא פשוטה וברורה מאוד, ואין אני טורח לכתוב לך כדי להודיעך דעת תורה בלבד, אלא משום שראיתי מתוך מכתבך שאתה מתלבט בין שתי אהבות גדולות, אהבת ארץ ישראל ואהבת ההורים. לכן באתי לסייע בעדך ולהקל עליך לקבל את הדין. אני חושבת שבן אדם שהמוטיבציה שלו היא מוטיבציה של אהבה, מסוגל גם לזהות אנשים אחרים, כל הזמן רואה את זה בהשתקפות, והוא יכול לנתח את השאלה שלהם שהיא נובעת מתוך, המתח הוא לא בין כיבוד הורים למצוות יישוב ארץ ישראל, אלא המתח הוא בין אהבה של אמא לאבא ואהבת הארץ. וברגע שהוא מנסח את זה, הסמנטיקה הזאת או העמדה של השאלה על אהבה היא בעיניי משמעותית. ואז הוא מתחיל, נקל לתאר את ההתחבטויות שלך והלבטים שלך, אני לא, כאילו, זו תשובה מאוד ארוכה, יש פה כמה דפים אם אתם רוצים לקרוא. פרט לכך, לב כל אדם, בן תרבות, רגיש ביותר ליסורי ההורים, וביודעו שצר להם בגללו חייו נעשים קשים מנשוא. לכן גם אני רגיש ביותר לשאלתך, ובכדי לחזק את לבך נגד נטייתך הטבעית והמובנת לכבד רצון הוריך, אציג בפניך את חשיבותה הגדולה של ארץ ישראל מבחינת קדושתה ומצוות הישיבה בה, ואז יקל עליך גם לקבל את הדין כפי שנפסק בהלכה. אז הוא אומר, קודם כל, ברור שאני מבין את היסורי נפש, ברור שאני מבין את השאלה לעומק שלה ואת הרגישות הגדולה. מצד שני, יש דין. והדין, אנחנו לא משנים אותו לכאן או לכאן. זאת אומרת, יש עמידה על הדין, וכל מה שאני עושה זה לכתוב כדי לעזור לך, להזדהות עם הדין, כדי להבין אותו, כדי שמתוך כך יקל עליך לעשות את הפסק. ובסוף הוא כותב, כל ההקדמה הארוכה הזאת, כדי להבין אותך, בא כדי להכין אותך, לקבל ההלכה הפשוטה והברורה, שאין עליה חולק בלב שקט, כי כך היא ההלכה, אין אתה רשאי לשמוע לכל הוריך, כאשר רצונם מתנגש עם צו התורה, הלכה פסוקה היא. זאת אומרת, הוא כותב לו, מצד אחד אני כל כך מבין אותך, מזדהה עם הרגשות שלך, ומצד שני, בצורה מאוד מאוד ברורה ונחרצת. רגע, אולי רק לפני שאנחנו הולכים לתורה והלכה למעלה, דילגתי על המקור הראשון, שהמקור הראשון, מתוך מקור חיים, מחלק א', גם מדבר על אהבה, אבל מתוך נקודת מבט אחרת. כי ללא ספק, אף כאשר מקיים העם את כל מצוותיה של תורה, אם נעדרת ממנו מצווה זאת ואהבת לרעך כמוך, הרי שנעדרה ממנו כל התורה. כיוון שתכלית ומטרת מצוותיה היא לטוב לנו ולאחיותינו. ומטרה זו לא תושג ללא אהבת אמת בין כל חלקי האומה. אפשר להוציא את זה כסטיקר בימים אלו. והם דברי רבותינו. סליחה, מה זה מקדש שני מפני... מקדש שני מפני מה חרב? מפני שהייתה בו שנאת חינם. ואין הדברים צריכים הסבר, כי כאשר חסרה אהבה באומה, כל יסודות חייה מתמוטטים. ואז אין ערך מלא לקיום כל יתר מצוות התורה שנועדו לקיומה. הרב מעמיד את הכל על ואהבת לרעך כמוך, ועל האהבה שחייבת להיות בתוך כל החלקים השונים של העם. והוא לא רק מדבר על זה, מה שאני אוהבת זה שהוא לא מדבר על זה רק בתיאוריה, זה לא רק איזושהי תפיסה פילוסופית, כן? בואו כולנו נאהב אחד את השני, אלא הוא ממש בפסיקת הלכה שלו, מבטא ומכניס אהבה כשיקול הלכתי. דוגמה, אני לא יודעת אם הבאתי את זה בדף שמה, את יכולה לרדת למטה לראות, יש דוגמה מאוד מאוד יפה על האם מותר לאכול עוגה. לגבי עוגות, תודה, כן. אז הוא כותב, האם אפשר לאכול עוגה אצל אנשים שאני לא יודעת בדיוק מה רמת הכשרות שלהם, מה קורה אצלם בבית, עד כמה צריך להקפיד, ואנחנו כולנו מכירים תשובות הלכתיות של רבנים אחרים ומה הם אומרים על זה. וככה הרב שלו, שאתה לא יכול לאכול במקום שאתה לא יודע את הכשרות שלו, אתה צריך לוודא את הכשרות. והרב, אני חושבת שבגלל שאהבת ישראל מנחה אותו בבסיס, לא ביסוד הפילוסופי, אלא ביסוד ההלכתי, אהבה זה הדבר שמנחה שמה, וככה הוא כותב נורא יפה, לגבי עוגות. אני מניח שבכל בית יש כלים מיוחדים לכך. נכון, אנחנו מערבבים את העוגה, יש לכם גם קערות פלסטיק לערבוב עוגה כאלו, קערות זה, יש כלים זה לא כלי שאני מגישה בו לילדים מרק עוף, נכון? יש כלים לעוגה.
יש כלים מיוחדים לכך, ואין אתה צריך לחשוש מהכלים. ואם בגלל החומרים שמהם נעשית העוגה, מן הסתם הם חומרים המצויים למחירה בשוק, והם בפיקוח הרבנות, וקשרים מהם. ושמה אתה חושש מדם בביצים שירבבו במאפה, זה אין לחשוש במאפה שבבית, רוב הביצים הן ללא דם, ופשוט ביותר שאין חשש איסור מטעם זה לאכול עוגה. מהמם, נכון? אז הוא אומר, עכשיו, אני לא יודעת כאילו מה קורה אצלכם ואיך הבתים שלכם נראים. אצלנו, ברוך השם במשפחה, יש את כל חלקי עם ישראל. אין מצב שאני הולכת לדודים שלי ולא יושבת לקפה ועוגה. לא קורה. עכשיו, כאילו, במשפחה שלנו, כל אחד, כן, רמת ההלכתיות שלו כזאת או אחרת. לא אומר את זה, אבל במפורש. שלכו להראות אהבה בעם ישראל, נכון. אנחנו רוצים לנכון להקל בנושא, נכון, אז יש תשובה של הרב מסס, שמדברת על יין נסך, ואז היא תדבר על חילוני, האם אפשר לשתות מיין שמחלל שבת בפרסיה, נגע בו, ואז הוא ידבר שם עליו, הוא חולק את הדין ואומר אסור, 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 אבל למה מותר? בגלל שאנחנו לא נעשה מחלוקת בעם ישראל, ואין דבר כזה שאנחנו לא נשתה יין מאנשים מתוך עם ישראל, וככה הרב מסס מתיר על זה, לא על יין נסך, על סתם יינם, כן, לא זה, שלא יצא שאני אומרת פה טעויות, אבל, ואני חושבת שלמרות שהרב לא אומר פה אהבת ישראל, התשובה הזאת היא אהבת ישראל. התשובה הזאת היא אומרת, כן, יש לך על מה לסמוך, זה לא כזה סיפור הלכתי מורכב, אז בסדר, אתה לא תשב אולי לארוחת ערב, כלים בתנור, סירים, בלגנים, עניינים, אבל עוגה, שיש לה כלים ספציפיים של עוגה, שבדרך כלל זה כזה קר, פר וחלבי, זה אתה יכול לסמוך ולאכול עוגה. אני אוהבת את התשובה הזאת מאוד. וגם זה שמדבר על הסיכוי הנמוך. נכון. רב אשכנזי היה מחפש את הסיכוי המחמיר. אז זו שאלה טובה, אני לא יודעת, האם אתה כל הזמן חושש למה עלול לקרות, אבל באמת אנחנו יכולים להגיד פה שזה טוב, אני כאילו יכולה לחשוב על כל מיני דברים, כאילו השאלה זה התנור, בסיטואציה פה הבעיה זה התנור. הטרמינולוגיה שלו שאומר מה הסיכוי כבר. נכון. אז ירב שיגיד, יש סיכוי, זה מספיק. נכון, ומתוך הספק הזה אני אגיד שאסור. והוא אומר, עוגה. תאכל עוגה. סליחה, את יכולה לעלות למעלה. אז הדבר השני, שכאילו קוראים לו הגמישות של ההלכה או הרלוונטיות של ההלכה, אני חושבת שהרב חיים דוד מדבר פה על איזשהו לופ. והלופ הוא זה שבגלל שהתורה היא נצחית, כן? הקדוש ברוך הוא נצחי והוא נתן לנו תורה נצחית. כדי שהתורה תהיה נצחית, היא חייבת להיות רלוונטית. אם היא לא רלוונטית, היא לא יכולה להיות נצחית. והוא בעצם קושר את הדברים האלו ביחד. זאת אומרת, זה לא תפיסה של הלכה שחייבת להיות מודרנית, או הלכה שחייבת להיות רלוונטית לשם ההשתלבות במרחב הזה, אלא לשם הנצחיות של התורה, היא חייבת להיות רלוונטית. כי אם אנחנו לא בכל דור ודור נתאים את התורה, את ההלכה למציאות חיינו, אנחנו בעצם גורמים לזה שהתורה היא לא יכולה להיות חלק מהחיים שלנו. וכל מה שאני חושבת, מה שהרב עשה, זה הנגיש תורה, היה לו מאוד מאוד חשוב שאנשים ילמדו תורה, היה לו ביקורת על זה שאנשים, כאילו אין גרסא דינקותא, אנשים מגיל צעיר, לא לומדים תורה, מגיל צעיר לא משקיעים בלימודי תורה. יש פה סיפורים איך הוא היה הולך בית לבית ודופק בדלתות של תושבי העיר, ומנסה לשכנע אותם לשלוח את הילדים לבית ספר דתי, לבית ספר שיהיה להם בו איזשהו גרסא דינקותא של תורה, והוא מאוד מאוד האמין בחינוך תורני מגיל צעיר, והוא מאוד מאוד האמין, אבל גם זה חלק מהתפיסה אחר כך במקור החיים בכלל, שההלכה לא יכולה להיות דבר יבש. אתה לא מלמד ילד, לא בחינוך יבש, כאילו ללמד אותו, לא מלמדים הלכה כמו מתמטיקה, זה לא כאילו נוסחאות שאתה מלמד, והנה הכללים, ותפרט אותם ותעשה כך, אלא חייבים לעשות את זה חוויה שהיא חוויה כוללת, חוויה אישית, חוויה שמדברת, ולכן גם הרלוונטיות היא חשובה נורא, כי זה חייב לדבר על החיים של הבן אדם, זה חייב להיות קשור לדברים שאיתם הוא מתמודד באותו שלב. יש לו משפט נורא יפה, כתבתי לצטט לכם,
להרטיב את ההלכה עם מקורות ההגדה. הוא אומר, בכוונה אנחנו לא נלמד הלכה, זה נכון שהבן איש חי עשה את זה כבר קודם, ונתן איזה שהם מבואות אגדתיים לפני שיעורי הלכה, אבל הרב חיים דוד לקח את זה ממש למקור, שאומר, המקורות ההלכתיים, העומק שלהם נמצא בהגדה, ואז אם אנחנו נלמד את ההגדה בצורה עמוקה, אנחנו נגיע לאיזשהו שורש בתוך העולם ההגדה, השורש הזה בעצם יבוא לידי ביטוי בעומק של ההלכה, ואז אתה יכול להתחבר לעולם ההלכתי לא כעולם יבש, לא כעולם של חוקים שאומרים לך תעשה ככה, תעשה ככה, אלא אתה יכול להתחבר לאיזשהו מקום רעיוני עמוק. סליחה, באת להגיד משהו? ואני חושבת שבזה הרב מלמד של היום, הרב אליעזר מלמד, רואה את עצמו כממשיך דרכו. ככה לפחות ראש מכון הלכה, הרב מאור קיים, מעיד שהם רואים עצמם כממשיכי דרכו של הרב, מה? הם הוציאו את הכתבים שלו. הם הוציאו במהדורה מחודשת את כל הכתבים של הרב חיים דוד הלוי, אבל גם בצורת פסיקה ובצורה של הכתיבה של פניני ההלכה, הם רוצים לכתוב גם רעיונות מטה-הלכתיים או רעיונות רוחניים עמוקים, שקשורים לפסיקה ההלכתית כדי לקשר את האדם לכל הרעיון, ולא רק להגיד תעשה ימין, תעשה שמאל. אז הגמישות של ההלכה לא, כאילו היה לי חשוב להסביר שזה לא מתוך מקום שרוצה להגיד בואו נמתח את גבולות ההלכה כדי לראות מה אפשר למתוח אותה עד כמה שאפשר, אלא דווקא מתוך הסתכלות על הליבה ההלכתית ועל השמירה של הליבה ההלכתית, רצון שההלכה כל הזמן, הוא אמר, ההלכה מלשון הלך, הנה אולי נקרא את זה, המילים שלו הרבה יותר יפות, זה מתוך הסלח הרב כרך זין. טועה מאוד כל החושב שההלכה היא קפואה, ואין לסטות ממנה ימין ושמאל, אלא אדרבה, אין גמישות כגמישותה של ההלכה, שכן יכול מורה הוראה בישראל לעסוק באותה שאלה עצמה, לפסוק, כן, סליחה, אני כבר לא 6-6. אני, ברוך השם, מתבגרת, ברוך השם. לפסוק באותה שאלה עצמה ובאותה שעה עצמה לשני שואלים, ולהטריף לאחד ולהכשיר לאחר. כידוע למורה הוראה באיסור והתר והדברים ארוכים. ורק בזכות גמישותה של ההלכה, יכול היה עם ישראל בכוח חידושים רבים ומועילים שחידשו חכמי ישראל לדורותיהם ללכת בדרך התורה והמצווה אלפי שנים. ואם יעמוד להם, לחכמי דורנו, אומץ ליבם, לחדש, כן, במרכאות, זה לא לחדש, כי בעיניו זה להפך, זה העומק של אמת התורה, לחדש חידושי ההלכה, לאמיתה של תורה, בנאמנות מוחלטת לגופי ההלכה הכתובה והמסורה, כמו שהוכחנו במאמרנו הנ"ל, תוסיף ההלכה להיות דרכו של עם ישראל עד סוף כל הדורות. אז כאילו, מצד אחד, איך אנחנו נשארים נאמנים לגופי ההלכה ולדרך הפסיקה, ומצד שני, איך אנחנו כל הזמן כאילו מחדשים, אבל אנחנו לא מחדשים, אלא אנחנו מדברים בתורה, והופכים את התורה שהיא תהיה תורת חיים. תורה לא יכולה להיות תורה רק של ספר, תורה רק של למדנות, אלא תורה קשורה בעומק לתורת חיים. ולכן היא צריכה לעסוק, גם בנושאים שהיא עוסקת, היא צריכה לעסוק בנושאים שהחיים עוסקים בהם. אז אם באותם שנים המדינה עסקה במשטרה, נגיד הוקמה המשטרה, והיה שאלות הלכתיות בנוגע למשטרה, אז הרב חיים דוד הלוי כתב על המשטרה, ועל הריבונות, ועל ענישה. ואם עסקו במשאל עם, אז הוא כתב על משאל עם, וכל דבר שבעצם היה נושא אקטואלי ציבורי, הוא בעצם ראה חובה וזכות, אני חושבת, לכתוב עליו ולהנכיח בו דעה הלכתית, שכמובן כל הזמן הוא שומע את הביקורת, ולכן הוא כותב, זה לא חידוש, זה ההלכה למקורה. שלום. אנחנו באמצע שיעור. לא, אנחנו באמצע, אתה מפריע לציבור. הנושא הבא... אני יכול אולי בבקשה... לא. הנושא הבא, שהוא מאוד... כן, בטח, תשאל מה שאתה רוצה. מזכיר לי את הדין השכל והזמן. נכון. ואני מתלבט אם יש פה משהו שהוא שונה מהדין השכל והזמן? כאילו צורה אחרת צריך להגיד את זה. נכון. אני חושבת שיש פה דקויות שהם באים לידי ביטוי בתשובות הלכתיות. אני חושבת שבזמן, כמו שראינו גם בתשובה הקודמת, כששואלים אותו שאלה הלכתית, היה לו מאוד חשוב להבין את ההקשר. על מה אנחנו מדברים?
באיזה סיטואציה, כאילו, באיזה מציאות אנחנו מדברים, ולא לעשות את זה כתשובה רק למדנית הלכתית. וכן, אני כתבתי לעצמי, כשבניתי את השיעור, כתבתי להתחיל במשה רבנו. כי אנחנו קוראים עכשיו בפרשות השבוע, כן, עברנו את יתרו, את משפטים, אנחנו מתקדמים עם הפרשות של השבוע, שמשה הנהיג את עם ישראל ולימד תורה את עם ישראל, לימד הלכה את עם ישראל. ואני חושבת שהתכונות המדהימות שאפשרו למשה רבנו ללמד הלכה ותורה את עם ישראל, זה קודם כל הענווה שלו, להיות במקום שבו כשהוא לא יודע להגיד, אני לא יודע, בוא נשאל את הקדוש ברוך הוא, בבנות צלופחד, כן? לשמוע עצה מבחוץ, כשיתרו מגיע ואומר לו, רגע, תעשה את הדברים טיפה אחרת, משה מקשיב, משה עושה, פועל, מפנים, כן? היכולת הזאת היא להיות מאוד מאוד ענב ולהקשיב לסביבה ולא לדעת תמיד את הכל. היכולת הזאת היא להנהיג בצורה אמיצה את עם ישראל ולהגיד גם דברים שהם לא בהכרח העם רוצה לשמוע, אלא באמת דברים שצריך לומר אותם לאמיתה של תורה, לאמיתו של הדין. ואני חושבת שהרב חיים דוד הלוי הוא בנו של משה רבנו במובן הזה, הוא היה קשור לזמן שבו מדינת ישראל הייתה נמצאת, והוא ראה חשיבות בלהתייחס לנושאים האקטואליים, בלהתייחס למה שהמדינה עוברת, וגם לשנות את דעתו. כן, יש לנו את החוברת הדת, העם והמדינה, משהו כזה, איך קוראים לחוברת הזאת? דת ומדינה, שהוא הוציא אותה בהדפסה אחת, ואחר כך הוא לא הוציא אותה שוב. ושאלו למה הרב, כאילו אולי תדפיס את זה שוב, אולי זה, והוא אמר, רגע, אני רוצה לחשוב על מה שכתבתי שם, ובאמת הוא כתב, הוא לא הוציא את החוברת הזאת בדיוק שוב, הוא כתב חלקים ממה שהוא כתב שם, מופיע בכל מיני כתבים אחרים שלו, אבל בצורה קצת יותר מעודנת, בצורה קצת יותר מרוככת, וגם יש דברים שהוא שינה את דעתו בהם. אז כאילו היכולת הזאת היא להמשיך כל החיים וללמוד, להמשיך כל החיים ולשקול את הדברים. היכולת הזאת היא בחשיבות של הנגשת ההלכה, הנגשת התורה לעם ישראל, והחשיבות של החינוך, שהיה לו נורא נורא חשוב. אחד הדברים שאומרים בשמו זה שהוא אמר, למה אין זקנים שחורים? זאת אומרת, כל הרבנים שאנחנו רואים, יש להם זקן לבן. זאת אומרת, כולם מבוגרים. ואיפה הצעירים? איפה הדור הצעיר של תלמידי חכמים, שיש להם זקנים שחורים, שהם צריכים עכשיו להיות הדור הבא, הם צריכים להיות הדור הבא של תלמידי החכמים, ומה אנחנו כחברה, איזה חשבון נפש אנחנו צריכים לעשות, כדי להצמיח דור של תלמידי חכמים כאלו. לא יכול להיות שיהיה כזה פער, שיש פה צעירים, ושהתלמידי חכמים שלנו הם רק עם זקנים לבנים, ויש לנו פה כמה שנים שנוצר פה איזשהו וקום. אנחנו כחברה צריכים לחשוב איך אנחנו מייצרים את התלמידי חכמים, איך אנחנו משקיעים בלימוד התורה, ולכן הוא עשה את כל המעשים האלו כדי לנסות ולשכנע ההורים שבאמת ישקיעו בלימוד תורני, בחינוך תורני כבר מגילאים צעירים, כדי להצמיח את הדור הזה. כשהוא היה הרב בראשון לציון, הוא הקים את בית ועד לחכמים באבן שמואל, שזה היה כולל הלכה, שהוא בעצם לקח רבנים, שהם כבר רבנים, את המוהל, את השוחט, את הסומך, הרבנים שהיו בקהילה, ולימד אותם ועזר להם לעבור את המבחנים הרשמיים של הרבנות, כדי שהם יהיו עם כושר לרבנות עיר וכושר לרבנות שכונה, כי הוא רצה להצמיח מתוך העם, הוא לא רצה ללכת לישיבות ולאסוף את האנשים, אלא הוא הלך דווקא לקהילות ורצה שמה ללמד תורה, ללמד הלכה, ולאפשר למי שצומח מתוך הקהילה להיות הרבנים והמנהיגים המובילים של הקהילה. הנושא הבא זה אהבת ישראל, שזה נורא נורא רחב. אפשר, כן, אז בחלק א' במקור חיים. נוסף על אהבת הרע, המחויבת ממצוות ואהבת לרעך כמוך, שהיא כלל גדול, חלה על כל אדם חובת אהבת הכלל, הנובעת מזה ספר תולדות האדם. והוא כלל גדול יותר מקודמו. זה תולדות האדם, גדול יותר מ"ואהבת לרעך כמוך", אשר מקיפו את כלל האנושות. ומכלל גדול זה משתמעת חובה גדולה, שהגלות גרמה שתשכח, הלא היא אהבת הממלכתיות, כלומר המדינה, המכשיר הגדול והחשוב לקיומו של העם אחרי קיום התורה. אז הוא אומר, כדי לקיים את עם ישראל צריך את תורת ישראל, והכלי לקיים את עם ישראל עם תורת ישראל זה מדינת ישראל. בזה הוא ממש ממשיך את הרב שלו, את הרב עוזיאל, בתפיסה הציונית, הדתית. אני באיזשהו מקום חושבת שכאילו הציונות הדתית
זה הפספוס הכי גדול שלה, זה הרב חיים דוד הלוי. כאילו, הוא יכל להיות הדמות של רב ציוני, דתי, מודרני, זה הדמות. לא יודעת, אנחנו צריכים לחשוב על זה אולי קצת. ספרדי, מה, פשוט. נכון. כן, טוב. יש לי הרבה מחשבות על זה. אבל הוא, במקום הזה הוא ממש ממשיך את התפיסה של הרב עוזיאל, גם את התפיסה הציונית, גם את התפיסה של אהבת הממלכתיות, כן? כאילו היכולת להגיד, כן, יש לנו מדינה. באותה תקופה, בעצם שני הרבנים היחידים שכתבו על נושאים של דת ומדינה היה הרב גורן והרב חיים דוד הלוי. כל אחד כותב מהמקום שלו, מהכיוון שלו, תשובות הלכתיות טיפה שונות, אבל לראות במדינה כערך, לראות בקיום המדינה, זה גם נושא שהוא עסק בו הרבה, התחלת הדגאולה. אז שאלתי את הרב שלי, את הרב רייך, מה הוא יכול לספר לי על הרב חיים דוד הלוי, כי הם היו בקשרים, ואמרתי לו, אל תספר לי הלכה, אני רוצה קצת סימס, תספר לי קצת סיפורים אישיים. והוא אמר לי שהרב שלי, הרב רייך, היה ראש ישיבה תיכונית באפרת, ישיבת נווה שמואל, והוא אמר כל פעם שהרב חיים דוד הלוי היה באזור, הוא היה מגיע לישיבה להעביר שיעור, כאילו בגלל הקשרים בין הרב רייך לרב חיים, אז הוא הגיע להעביר שיעור בישיבה, והרב שוקי, הרב רייך אמר לי, לא היה אכפת לי שהתלמידים לא מבינים בכלל מי עומד מולם, ואיזה שיעורים עמוקים, ואיזה תורה יש לו, כאילו, והתלמידים, בכלל עבר להם מעל הראש, תלמיד בכיתה ט', לא הבינו 3/4 מהשיעור של הרב חיים, אבל זה לא היה לי אכפת בכלל, היה לי מאוד חשוב שהתלמידים יראו אותו, יכירו אותו, ישמעו את התורה שלו. הוא אומר, שיחה אחת שאני זוכר במיוחד של הרב, זה שהרב בא ואמר לתלמידים, כל הישיבה התיכונית, כיתות ט' עד י"ב, והרב אמר להם, על תפיסה שלו של התחלת הדגאולה. הרב היה קונטרסים שנמצאים בתוך הספרים שלו, אחד על החיים לאחר המוות, שאולי נדבר על זה עוד רגע, וקונטרס תורה מן השמיים, וקונטרס התחלת הדגאולה. והרב רייך אמר שהוא הקדיש את השיעור שלו להתחלת הדגאולה, להסביר לתלמידים שבעצם יש חלון הזדמנויות, והחלונות האלו נפתחים כמה מאות שנים, כל כמה מאות שנים בעם ישראל, נפתח חלון הזדמנויות לגאולה. הוא אמר, דוגמה לחלון הזדמנויות כזה היה בגירוש ספרד. בגירוש ספרד היה חלון הזדמנויות שנפתח לעם היהודי, שהיה שם האפשרות שאם כל היהודים האלו בגירוש ספרד היו מגיעים לארץ ישראל, היו מתחילים פה איזושהי תנועה. אבל היהודים באותה תקופה לא הגיעו לארץ ישראל, והם הלכו היגרו לכל מיני מדינות, הגיעו לפורטוגל, הגיעו לאשכנז, הגיעו למרוקו, הלכו והסתובבו השתקעו בכל מיני מדינות אחרות, והרוב המוחלט שלהם לא הגיע לארץ ישראל, בארץ ישראל היה רק ככה יישוב מאוד מאוד קטן ולא משמעותי, ואומר הרב חיים דוד הלוי, נסגר החלון הזדמנויות באותה תקופה. ואז הוא אמר לתלמידים, אנחנו חיים עכשיו בחלון הזדמנויות השני. והרב רייך מספר שהוא ממש אמר לתלמידים, האחריות על מיצוי של הפוטנציאל הזה של התחלת הדגאולה, הוא נופל עליכם, הוא נופל על הדור שלנו. האם אנחנו קודם כל מסוגלים להסתכל ולומר, אנחנו חיים בדור שיש בו חלון הזדמנויות של התחלת הדגאולה, והאם אנחנו עושים משהו כדי לממש את הפוטנציאל הזה של הגאולה של עם ישראל. שזה אומר, אנחנו חיים בדור שיש בו קיבוץ גלויות, וזה אחד מסימני הגאולה. ריבוי השנאה בגלות כלפי העמים, הוא נתן את זה כדוגמה שנייה לכך שזה אחד מסימני הגאולה. זאת אומרת, כמה שזה קשה להמשיך ולחיות בחול, כמה שהאנטישמיות עולה, הוא ראה בזה כאחד מסימנים של התחלת הגאולה. וכאילו, כל הזמן חשבתי, אם הוא היה נמצא עכשיו, אם היינו זוכים לשמוע אותו היום, מה הוא היה אומר על המצב שעם ישראל נמצא בו היום? כמה הוא היה בטח מדבר על אהבת העם שחסרה לנו, שחסרה, ושכמה אנחנו צריכים להקפיד עליה ולהסתכל בעין טובה, וכמה הוא היה מדבר על החלון הזדמנויות הזה, שאני מאוד מאוד מקווה שאנחנו עושים מספיק כדי לנצל אותו, כדי באמת להמשיך את התהליך הזה ולא לפספס את החלון הזדמנויות הזה בעם ישראל. את יכולה לרדת בבקשה? תדבר איתי זמנים, כי אני יכולה פשוט להמשיך, אבל תעצרו אותי כשאתם רוצים. הנושא הבא הוא קרוב אל ליבי. מה? לא, סליחה. לא, אין בעיה. שאלו אותי פה על חימום מזגן. כן, קריר פה. תשתו תה. רוצים תה? כן. שער גם מחמם.
הנושא, יש כל מיני נושאים שבהם האומץ ההלכתי של הרב לכתוב תשובות הלכתיות. תשובה אחת שהיא מאוד יפה ומעניינת, זה שהרב כתב בצורה חד משמעית שאסור לעשן מדאורייתא. בהצלחה לכולם. כן, הוא אמר שזה ממש מצוות עשה שאסור לעשן, ומאוד מאוד רבנים חרדים מאוד יצאו נגדו, והיה שם פולמוס סביב הפסק הלכה הזה, אבל הוא אמר, אני חושב שזה אמיתות התורה, ולכן אני מחויב להגיד מה שאני חושב, והוא פסק שאסור לעשן. אבל זה לא רק האומץ ההלכתי בכיוון הזה, אלא גם אומץ הלכתי לפסוק דברים שהם היו חדשניים בדור שלו, ואחד הדברים שהוא פסק עליהם זה שהוא הראשון שפסק על השתלת קרנית. השתלת קרנית מן המת. הנושא הזה של תרומות איברים, תרומת איברים מן החי ותרומת איברים מן המת, זה נושא אישי שאני נוגע בי אישי. אני שנה שעברה זכיתי לתרום כליה, ולפני שתרמתי כליה, אל תעשו את זה, לא ממליצה, סתם, תעשו את זה כשתהיו מאוד מאוד מבוגרים. אני ספציפית תרמתי כליה מתוך משפחת די, אתם מכירים את הפיגוע של משפחת די? לוסי, רינה ומאיה. רינה החברה הכי טובה של הבת שלי, לוסי הייתה חברה שלי, ובהלוויה של לוסי, שזה כבר הייתה ההלוויה השלישית, וכבר היינו באמת במצב מאוד מאוד קשה, הבנתי שאם אני לא אעשה משהו חיובי עם עצמי, עם החיים שלי, אני הולכת לשקוע פה בתקופה לא טובה. ולכן כשחזרתי מההלוויה של לוסי, הרמתי טלפון לבית חולים בלינסון, ואמרתי להם, אני רוצה להתחיל את התהליך ולתרום כליה, ובאמת כל השנה הראשונה של האבל הייתה סביב הבדיקות הרפואיות, אז הרגשתי שאני עושה משהו כדי לא לשקוע באבל, אז בזכות לוסי. אבל באמת, כשהתחלתי את התהליך הזה מתוך מקום רגשי, אבל באמת שנורא התלבטתי בזה הלכתית. כי אם להודות על האמת, זו שאלה הלכתית לא פשוטה, האם מותר להיכנס לניתוח מבחירה, ניתוח שהוא לא מסכן חיים, אבל כל ניתוח הוא מסכן חיים, כל הרדמה היא מסכנת חיים, וגם אחר כך לחיות עם כליה אחת, ברוך השם, טפו טפו טפו, זה ממש אפשרי, ואפשר לחיות עם כליה אחת והכל בסדר. מה? נועה קירל עם כליה אחת, ואם היא יכולה לחיות עם כליה אחת, אז כולנו עפר לרגליה. אז כן, נועה קירל, גם אני עם כליה אחת, וזה... כן. ובאמת אחת התשובות ההלכתיות, כשעשיתי לעצמי את המסע ההלכתי שלי, האם אני יכולה הלכתית לתרום כליה, אז הגעתי לתשובה הזאת של הרב, שהוא הבאתי רק את ההתחלה ואת הסוף שלה, וכל הליבה, כל האמצע של התשובה ההלכתית, זה בעצם הדיון ההלכתי, בהאם מותר להיכנס למצב פיקוח נפש בשביל להציל בן אדם אחר, כשהבעיה בתרומת כליה זה שהבן אדם האחר הוא לא חלילה הולך למות. זאת אומרת, היום עם אמצעים רפואיים אפשר לחיות עם דיאליזה שנים ארוכות. אז בעצם אני לא מצילה אותו ממוות, אני רק מצילה אותו מסבל. אז האם בשביל לחסוך סבל לאדם אחד, מותר לי לסכן את חיי? זו השאלה ההלכתית מאוד מאוד בגדול. אני יכולה להעיד שהסבל הזה של דיאליזה, ממה ששמעתי, אני תרמתי לטטיאנה, וממה ששמעתי זה באמת לא מאפשר להמשיך בחיים, בשגרת חיים. כן, זה נורא מעניין. אמרתי לטטיאנה שאם פתאום בא לה ללכת לבית כנסת, שתרים אליי טלפון, שתדע שזה אני, שזה הכליה שלי מדברת אליה. אז היא אמרה לי שהיא רק מאוד אוהבת פתאום לאכול פחמימות, אז אמרתי לה, זה גם אני, זה גם ממני. היא לא הבינה פתאום למה היא כל כך עולה במשקל והיא אוכלת מלא, אמרתי לה, זה התרומה שלי ל-DNA שלך. אז תראו את התשובה של הרב על השתלת איברים, זה ההתחלה. טוב שלא אמרת לה שתרמת את הכליה כדי לרדת במשקל. לא, זה 400 גרם, לא יורדים במשקל כלום, זה לא, הלוואי. בראשונה אציין בבהירות מוחלטת, כי כל אשר נאמר בהרצאה הזאת הוא להלכה ולא למעשה. משלושה טעמים. בעיות עקרוניות מהן אלה מן הדין שתיפטרנה בסוד חכמים ועדה, ולא ייטול אדם יחיד על עצמו אחריות לפתרונה. קודם כל צריך פה ועד. צריך פה השתתפות של כמה חכמים ביחד, ולא רב אחד שיפסוק על דעתו. כיוון שאין זו אלא הרצאה בלבד, שמטרתה להאיר בפניכם את הבעיה מנקודת ראות הלכתית, ולא עמדה בפני שאלה הלכה למעשה, חוששתני שמא לא התאמצתי לרדת לעומקם של דברים,
ולכן לא הרביתי לחפש היטב בספרי הפוסקים אשר עסקו בנושאים אלה, והסתפקתי בעיקרי ההלכה בלבד. זאת אומרת, זו הייתה שאלה מבחינתו תיאורטית. אני לא חושבת שהוא דמיין סיטואציה של ארגון שקוראים לו מתנת חיים, או של היום אנחנו עומדים על 2,000 תרומות אלטרואיסטיות, מה שנקרא, תרומה של אנשים שלא מכירים אחד את השני. אני לא חושבת שהרב יכל לדמיין סיטואציה כזאת. זה מדהים המוטיבציה שלו. כן. אם זה היה מקרה אמיתי מול העיניים, אז כנראה הייתי מתאמץ יותר. הייתי מתאמץ יותר, וגם אני חושבת שמה שהוא אומר פה, זה שאם זו הייתה שאלה ספציפית, אז היה לה הקשר. פה אני עונה, כאילו הוא אומר, זה נורא מוזר, אני עונה לשאלה הלכתית, בלי שאלה ספציפית, בלי הקשר, וההקשר מבחינתו הוא משמעותי מאוד כדי לענות על התשובה ההלכתית, ולכן הוא כל הזמן, לאורך כל התשובה, מסייג את עצמו, כי הוא אומר, אבל אנחנו לא מדברים על משהו שאתה אומר לי סיטואציה, הנה בן אדם חולה, הנה בן אדם שמוכן. אז מה, איך זה עובד, כאילו, השאלות האלו שהן רק מספר, זה כאילו לא הגיוני בכלל לענות ככה. סליחה, הוא אומר גם, לכן לא הרביתי לחפש את זה בספרי הפוסקים. השאלה אם בכלל לא היה מוצא, זה תקדים בתחום הזה. מישהו בכלל נגע בזה? אז לא ישירות, יש כל מיני סיטואציות... שאלה בסיסית, יש. נכון. על האם מותר להיכנס למצב פיקוח נפש כדי, ואז יבואו הגמרות שיגידו חלילה אם אתה רואה בן אדם טובע בנהר, האם מותר לך לקפוץ לנסות להציל אותו בידיעה שאתה מסכן את עצמך, בן אדם כל השאלות האלו, משם זה יגיע. לא, אז לא דמיינו את זה. בתשובה הלכה למעשה יש גם סייעתא דשמיא, בבחינת אלוקים ניצב בעדת אל, מה שאין כן בהרצאה. כמובן מאליו, ולכן אין בדברנו דלהלן שום משמעות למעשה. הוא ממש מסייג את עצמו, אין פה סייעתא דשמיא בתשובה שהיא כל כך מנותקת מהמציאות. את יכולה לרדת טיפה, שנראה את ההמשך. עיקרה של הבעיה מתמקדת בכליות. כשאדם בריא רוצה לתרום אחת מכליותיו לחולה ששתי כליותיו נפגעו וחדלו לפעול, הבעיה כפולה, ניתוח של החולה וניתוח של הבריא, ופה חתכתי את כל התשובה ההלכתית, יש פה איזה 10 דפים, ובסוף זה ממש הפסקה האחרונה. הדברים מדברים בעד עצמם ואינם טעונים פירוש, אחרי 10 דפים שהוא מפרש, כן? אלא שיש להוסיף, שכיוון שתורמים כאלה אינם מצויים כלל, פרט לבני משפחה, הורים ואחים, ובחירון זה גדולה אהבתם ביותר, עד שיסורי החולה נוגעים להם עצמם בנפשם ממש, ולפעמים אולי גם בגופם. נראה לעניות דעתי שאם הרופאים יאמרו שהתורם הוא אדם בריא לחלוטין, והוצאת הכליה מגופו לא תגרום לו שום נזק, וימשיך לחיות חיים שלמים ובריאים, וגם הניתוח אינו מסוכן במיוחד, קשה לאסור הניתוח, ובייחוד אב או אם, וכרחם אב על בנים, הרי זה דינו כדין החולה עצמו שהותר הניתוח, ועל כל פנים לא ניתן בשום פנים לעניות דעתי לאסור. אז הוא לא דמיין סיטואציה שבה תורמים לבן אדם שלא מכירים, אבל הוא כן, כל התשובה ההלכתית בעצם מגיעה מזה שהוא אומר, אני מבין בן אדם שמזדהה עם יסורים ומתוך אהבה הוא רוצה לתרום, ובדיון ההלכתי שם בסוף הוא מתיר את זה, או שהוא לא יודעת אם הוא מתיר, הוא אומר קשה לאסור, לי זה הספיק, הקשה לאסור הזה. הוא אומר, הדבר היחיד, הוא אומר, כשזה משפחה, אני מבין למה בן אדם מזדהה עם ייסורים של בן אדם אחר. כי אם יש אבא, כן, הוא אומר, אם יש אבא שהילד שלו חלילה חולה, ברור שהאבא יתרום את הכליה שלו כדי להציל את הילד שלו. ולכן אני לא יכול לאסור על אבא כזה לעשות. אבל בתשובה ההלכתית, אלטרואיסטי, נכון. נכון, הוא אומר, אני לא, הוא אומר... אבל אדרבה, אחד כזה מגיע לו פרס, לא מגיע לו... אני לא יודעת אם מגיע לו פרס, אני לא סגורה על זה. השאלה אם הלכתית מותר. נכון, השאלה אם הלכתית מותר. שוב, היום כבר יש על זה הרבה יותר כתיבה הלכתית. זה אחת התשובות ההלכתיות, אני מביאה את זה כדי להראות, קודם כל אומץ לעסוק בנושא שכאילו היה נראה מופרך. כן? מי מדבר על תרומה של איברים, מאיברים אחרים? אני לא יודעת, סליחה. אם זה... שאלה אבל היא שאלה מוסרית. נכון. זאת זו שאלה שרלוונטית לכל... כן, אבל השאלה... לכל סיטואציה, זה לא שההלכה מביאה כאן איזה משהו שהוא לא בתחום המוסרי. ומוסרית כל אדם בר דעת, אני חושב שהוא גם מבין את זה, שכל אדם בר דעת שומע על מישהו שתרם כליה, הוא רוצה למחוא לו כפיים, הוא לא רוצה להגיד לו אולי טעית, נכון? תתפלא גם, יש גם את זה, כן. אבל לא, אבל אני, כשאנשים באים לשאול... מתי זה נכתב? כי יכול
להיות שזה נכתב בימים שבכלל לא היה אופציה כזו של לתרום רק למאגר תרומות. בגלל זה הוא כותב שזה לא מצוי בכלל, הוא בכלל לא מכיר סיטואציה שבו בן אדם תורם לבן אדם שהוא לא מכיר. הוא מכיר רק סיטואציה. נכון, אני חושבת שאם הוא היה חי עכשיו והיה מכיר את זה, הוא היה כותב את זה כאילו מתוך היכרות עם הדבר הזה. כן. אני לא יודעת אם שונה, אבל אני חושבת שהוא מניח את הבסיס ליתר לדבר הזה. אני עושה פה משהו לא פרי, כי חתכתי לכם את כל הדיון ההלכתי, שעוסק בהאם מותר לסכן את עצמך בשביל להציל אדם אחר. ובאמת, בעצם מה שהוא אומר זה שבתרומת כליה אתה לא מסכן את עצמך. זאת אומרת, הניתוח יחסית הוא ניתוח בטוח, עם סטטיסטיקות מאוד טובות, וגם היכולת לחיות עם כליה אחת, זה לא מסכן את החיים שלך. ולכן, במקומות האלו הוא מתיר את זה. ולכן שמה הוא אומר שזה לא באמת, בגלל שזה לא סכנה מצד אחד, וזה עוזר לסבל של בן אדם אחר, מכוח זה הוא מתיר את זה. יכול להיות מלביש את ה-state of mind שהעברת לנו, אני חושב שגם הניסוח ההלכתי שקשה לאסור, כן. זה משהו מעלב. זאת אומרת, הוא לא אומר אפשר להתיר, נכון, קשה נכון, לאסור דבר. נכון. למה קשה לאסור? כי הוא מביא פה משהו רגשי. בדיוק. הוא אומר, אתה רואה ייסורים של בן אדם, בטח אם זה בן משפחה שלך, אתה לא יכול להגיד לבן אדם כזה, אתה לא יכול להיכנס לניתוח. כשאתה יודע שרפואית, הוא יכול לחיות עם כליה אחת. זאת אומרת, בדיוק, נכון. בגלל זה גם אמרתי שזה תחת אהבה. כי בעיניי הכל פה בכתיבה שלו, אתה רואה שהוא קשוב לדבר הרגשי הזה, ולא רק לדיון ההלכתי היבש של המציל עצמו, החובל עצמו, זה. הסוגיה האחרונה שהבאתי, אם יש לכם כוח לעוד אחד, הראשונה והאחרונה, כן. בגדול אני בונה דבר שלם על שבועה. אני היום אמרתי שאני אברכית, אני לומדת חושן משפט. ובחושן משפט, נכון, יש 4 טורים, בשולחן ערוך מחולק לחלקים, לאור החיים, אבן העזר, יורה דעה, חושן משפט. חושן משפט זה הסוגיות של ממון, הייתי אומרת. משפט אזרחי. תודה, משפט, כן, משפט אזרחי, כן. אז בתוך חושן משפט יש מושג מאוד מאוד משמעותי של שבועה. זאת אומרת, מצד אחד בתורה יש איסור, אני עושה ככה בדקה, מצד אחד בתורה יש איסור מאוד מאוד חמור שלא להישבע לשווא, כן? אנחנו חלילה לא נושאים את שם השם לשווא, אנחנו לא נשבעים לשווא, זה דבר שמאוד מאוד בזהירות איתו. מצד שני, שבועה זה כלי שמשתמשים בו כדי לברר את האמת, כי ברור לך שבן אדם לא יישבע בשם השם בבית דין סתם, אלא הפחד והמורא והיראה מבית הדין ומשימוש בשם השם יעשה איזושהי פעולה נפשית, ולכן אתה אומר לבן אדם, אם באמת לא לקחת ממנו 100 שקל, תשבע לי בשם השם ואנחנו פותרים אותך. ואז הבן אדם נשבע, כי אין לו בעיה להישבע, כי הוא באמת לא לקח, ואז הבית דין פותר אותו, שכוח סיימנו את האירוע. ב-200 שנה האחרונות כבר לא משתמשים בשבועה בבתי הדין, כאילו הכלי הזה של שימוש בשבועה בבית דין ככלי לבירור האמת, כבר לא קיים. איבד את הקסם. למה הוא איבד את הקסם שלו? בגלל שבעצם הם ראו שאנשים, התעממה ההרגשה, כאילו קצת יש קהות חושים. בן אדם שלא עלינו גנב, לקח, שיקר, לא יודעת מה, הבית דין אומר לו, בוא, תשבע בשם השם ונפתור אותך. הוא אומר, מעולה, נשבע בשם השם, והולך. בדיוק, איפה נשבעים? תביאו לי, אני אחתום. וכשבתי הדין בקהילות ישראל ראו שיש בעצם איזושהי זילות בדיוק של השבועה, של השימוש בשם השם, בעצם הפסיקו להשתמש בשבועה בבתי הדין, כדי שלא תהיה זילות של השבועה ושל שימוש בשם השם. ובעצם הבית דין איבד כלי מאוד מאוד משמעותי בהליך הדייני שלו, של איך אתה מברר את האמת, או איך אתה גורם לבן אדם. כן. האדם שהיה נשבע על השקר, אז הוא מסתכל בחיים שלו. נכון. אז הוא עלו לנו, ושראו שזה לא קורה, זה כאילו יצא לעד על התורה. כן. כאילו נשבע, לא יכול להישבע. כאילו עונש בידי שמיים זה דבר מאוד רחב, וכשלא רואים את זה מול העיניים, ואנשים לא רואים תליין של בית דין, אז זה נכון. אז כאילו יש משהו שכאילו זה נהיה כזה, איבד את הכובד משקל שלו. ואחד הדברים היותר אמיצים בעיניי, זה במים חיים, שהרב כותב בחלק ב' על זה שצריך להחזיר את השימוש בשבועה לבתי הדין. ואני חושבת שזה
זה מהמם בעיניי, א', בגלל שזה מראה שהוא מאמין לאנשים. והוא כאילו מאמין ביכולת של הבן אדם לתת משמעות לדברים שלו, וכאילו לא לשקר סתם, כאילו אני רואה בזה אמונה באדם. וגם אני רואה בזה מקום שבו הוא רוצה שהמערכות הדתיות של הדיינים, של הדין תורה, של מערכות המשפט, כן, יעמדו, יתפקדו, יהיה להם באמת מקום, ולא שכל בן אדם שמגיע לדין תורה, הדיינים יגידו לו, טוב, בוא תעשה פשרה, תסגרו את זה וזה. לא, יש כלים הלכתיים, התורה הציבה כלים הלכתיים שאפשר להשתמש בהם, אז הוא כאילו אומר לדיינים, אל תפחדו להשתמש, יש לכם כלים, תשתמשו בהם. ואני חושבת שזה מאוד מאוד אמיץ ומאוד מאוד יפה, לצערי זה לא... עוד לא מכירה דיינים שמשתמשים בזה, אבל זה מאוד יפה בעיניי, ותראו את המילים שלו. וכאן המקום איתנו להעיר שלא טוב עושים בתי דין, שבכל מקום שיש שבועה, בין דאורייתא, בין דרבנן, כופים ומטילים פשרה על הצדדים. וכך ראיתי בפסקי בתי דין רבניים, וגם בספריהם של רבני דורנו, שפסקו כן למעשה להטיל פשרה בכפייה, במקום שיש חיוב שבועה. בגלל שהבית דין לא רוצה לחייב שבועה, הוא מכריח את הצדדים להגיע לפשרה. וזה דבר שאין לו יסוד מספיק בהלכה, כפי שראינו במקורות הנ"ל. ויעוין עוד מה שכתבנו בספרנו מים חיים, ולא נוכל לכפול הדברים. תרדי עוד למטה, תודה. והנה חתננו הרב הגדול, רב שלמה לוי שליטה, כתב על נושא מיוחד זה תשובה ארוכה ומבוססת על אדני ההלכה ומקורות הש"ס, וראשונים ואחרונים, ונציין סוף דברי תשובתו, שיש בהם עניין מיוחד במעמד זה, כינוס לדייני, כן, הוא מדבר בכינוס לדייני ממונות, לדיני ממונות, שמטרתו למצוא דרכים נאותות לשכנע את הציבור, לבוא להידיין בבתי דין רבניים, ודבר זה עלול להרחיקם, וזה לשונו בסוף התשובה. זאת אומרת, בתי הדין הרבניים רוצים שאנשים יבואו אליהם, והם מפחדים שאם הם יכריחו אנשים להישבע, אנשים יפחדו להישבע, ולכן הם לא יבואו לבתי הדין הרבניים. אומר להם, לא, להפך, תשתמשו בשבועה, יש לכם כלי הלכתי של בתי הדין, תשתמשו בו, ואל תפחדו מזה שאנשים לא יבואו. ופה הוא מביא את התשובה של הרב הלוי, אתם יכולים לקרוא את זה אם אתם רוצים, אבל אני חושבת שזה מעיד גם על אמונה באדם, וגם על אומץ הלכתי, וגם על המקום הזה של לחזור להלכה ממקורה, ולא לפחד להגיד במקומות שבהם אתה רואה את הדין, להגיד את הדין כמו שאתה רואה אותו, ואם יש מקום לחייב בשבועה, אז תחייב בשבועה, ואל תפחד כאילו מהדבר הזה. זה מתקשר למה שאמרת, שהגמישות שלו הייתה לא בשינוי ההלכה, אלא בהתאמה שלה. לכן הוא אומר, אם זה ההלכה זה שבועה, נשאיר את השבועה, אבל נתאים... אז תשתמשו בזה, בדיוק, כן. אני חושב שזה מאוד מתחבר למה שלמדנו מהרב עוזיאל, שבעצם האנשים האלה הייתה להם איזושהי מטרה, מה שנקרא כאילו מדינת הלכה. עלה פה גם בסרט הקטע הזה של שכאילו הם מדברים על איזשהו מובן כזה שיהודי ילך לסכסוך שכנים לבית דין רבני. אבל זה קורה היום. ושם, שכאילו, שאתה לא תלך רק לגירושין או רק לכשרות לבית דין. זה היה החלום של הרב עוזיאל, לחדש פה את הסנהדרין, לחדש פה שישפטו פה לפי משפט עברי, אבל אז זה דורש, אוקיי, אז בוא נבין איך המשפט העברי מתעדכן, איך המשפט העברי, זה דורש פוסקים עם אומץ, וברגע שהדיינים לא יכולים להיות כאילו מחדשים ופוסקים בדברים שיהיו רלוונטיים, זה הופך את כל המערכת ללא רלוונטית. ולכן זה באיזשהו לופ, שהרב חיים אומר להם, תשתמשו בכלים שיש לכם, כי אנחנו רוצים שיהיה את הדבר הזה, אנחנו רוצים שיהיה בתי דין, אנחנו רוצים שיהיה תשובות הלכתיות שהן מותאמות לימינו, אבל בשביל זה צריך פוסקי הלכה אמיצים, שישתמשו בכלים שקיימים בהלכה. זה קשור גם למה שהרב שורקי אז דיבר על הרבנים הספרדים, שאין להם את ההבחנה בין עולם התורה לעולם. זה לא שכאילו יש איזה עולם מושלם ואידיאלי של עולם התורה, את העולם שלנו, ואנחנו צריכים כל פעם לעשות לשמור על התוהר הזה מפני, לא יודע מה. זאת אומרת, יש עולם אחד, והתורה נתונה בו, והיא צריכה, והנצחיות שלה צריכה כאילו, ואז ממילא
כאילו המחויבות היא גם לתורה עצמה וגם לעולם, ואיזושהי מערכת שלמה כזאת, שאמורה הייתה להיות הרמונית. כן, שבעולם אידיאלי היא מזינה אחד את השני. כן. אני חושבת שמה שמאפיין את הרב חיים זה באמת אהבה, שאפשר לראות את זה כחוט ששזור בתשובות ההלכתיות שלו, שזה אהבת אדם, אהבת האנושות, לא דיברנו על היחס לגויים, בכלל כל התפיסה הזאת של אהבת האדם, אהבת עם ישראל, אהבת התורה, ודווקא מתוך מקום של אהבת התורה ורצון לדייק במקומות האלו ורצון להעמיד את התורה על מקורה, גם לחדש וגם להיות אמיץ ולהגיד את האמת במקומות שצריך להגיד בהם את האמת, ומתוך מוטיבציה של אהבה. מי ייתן לנו כדמותו? תודה רבה. תודה לכם.